אהלן חברים שלי וברוכים הבאים למתחם הכושר של תנובה גו. מוכנים להתאמן? הכנתי לכם אימון פגז, אימון מיוחד שעובד על החזה ויד אחורית. וכמובן שהכל בסופר סטים כמו שאני אוהב. עבודה חזקה, בלי ויתורים, בלי מנוחה בין לבין. אנחנו הולכים לעבוד בערך 10 דקות בדרגת קושי משמעותית. אבל אנחנו לא מוותרים על עצמנו. האימון בנוי משלושה סופר סטים, כל אחד מהם מכיל שני תרגילים, 15 חזרות כל תרגיל, נעשה את כל השלוש פעמים ברצף. אפשר לעשות את האימון הזה בבית, צריך רק משקולות קטנות או בקבוקי מים ואת החלבון לאחרי האימון. מוכנים? לא מוותרים לעצמנו גם מהבית. גו! טוב חברים, אז הפעם מה שאנחנו נצטרך זו רק משקולת בודדת אחת, זאת אומרת בקבוק מים, קופסת שימורים, מה שנוח לכם, תכף אני אסביר לכם למה. אנחנו נעשה שכיבות צמיחה, אחיזה רחבה. אוקיי, מפתח רחב, ישר נעבור לתרגיל של יד אחורית שנקרא קיקבק. מה שיהיה בעצם, אנחנו נעמוד ככה, נשמור על הגב כמה שיותר זקוף שאפשר, פנים קדימה, יד הכי גבוה למעלה, אוקיי, ממש הכי גבוה שאתם יכולים, ורק האמה תלך אחורה וקדימה, אחורה וקדימה. היד לא תזוז בתנועה כזו. אנחנו נתחיל אבל קודם כל בשכיבות צמיחה. מוכנים? 3, 2, 1, גו, קדימה, משקולת בצד ונתחיל, אחיזה רחבה. אחת. שתיים, שלוש, גוף ישר כל הזמן, כל הזמן, גב ישר. שבע, שמונה, לא קל, תשע, עשר, אנחנו לא מוותרים לעצמנו. עוד שלוש חזרות, עוד שתי חזרות, חזרה אחרונה, טוב מאוד. ישר, נושמים טיפה אוויר, עוברים למשקולת כמו שאמרנו. זוכרים את המנח? בדיוק ככה, פנים ישרות, יד על הרגל, היד שעובדת, הרגל שבאותה זווית, אחורה. יד קדימה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. חברים, אנחנו לא מוותרים לעצמנו, גם מהבית, אנחנו מתאמנים קשה, אנחנו שומרים על כושר, שומרים על הגוף, יש לנו קצת חזרות, חמש חזרות אחרונות, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, מצוין, וישר צד שני, בלי לנוח, לנשום אוויר אפשר כמובן, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מצוין חברים! התרגיל השני, כמו שאמרנו, יש שכיבות צמיחה עם מפתח צמוד הפעם. עשינו רחב, נעשה מפתח צמוד, ואיך אנחנו עובדים על היד אחורית? שימו לב. הפעם אנחנו ניקח את היד מאחורי הראש, אפשר ככה להחזיק אותה, מי שלא רגיל, מי שרגיל יכול להישאר עם היד, להישען על הבטן, להוריד עד למטה, להרים עד למעלה. זה כל התרגיל, שימו לב שאתם לא בורחים לפה. נתחיל בשכיבות צמיחה, 15 חזרות. קדימה, נניח את המשקולת בצד. חברים, אני מזכיר לכם, אנחנו לא מוותרים לעצמנו. אנחנו עושים את האימון הזה עד הסוף, לא מוותרים גם מהבית. שימו לב אליי, כפות ידיים צמודות, קדימה. אחת, שתיים. שלוש, התרגיל הזה מאוד עובד גם על יד אחורית בגלל המנח של הידיים, ממש חזק. גם לי קשה, גם לי קשה חבר'ה. אחת, שתיים, שלוש, עוד שנייה מסיימים וסיימנו, טוב מאוד, ישר עוברים לעמידה. חברים, אני מזכיר לכם, תשמעו אוויר, אנחנו לא מוותרים, גם מהבית, גו, קדימה, 15. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, חזה בחוץ, אתם זוכרים, נכון? גב בפנים, חזה בחוץ, נשום אוויר. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, טוב מאוד, היד האחורית שורפת. יד שנייה, קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, גו חבר'ה, גו, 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 קדימה, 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 שתיים, אחת, מצוין, כל הכבוד, כל הכבוד למי שעמד בזה, מי שלא עמד בזה, פעם באת, כבר תצליח, תאמינו לי, לשמור על כושר הכי חשוב. אז חברים, התרגיל הבא, אתם יכולים להשתמש בעצם בקורסה בבית, בכיסא, בכל דבר שיביא לכם שיפוח חיובי, בחבר שלכם בבית, תשימו אותו בצורה מסוימת, אני במקרה אשתמש בקייס של הצלם שלי, אוקיי? שימו לב, אני צריך שוב בשיפוח חיובי, אז אנחנו, כמו שאמרתי, נשתמש במה שאפשר, כמה שיותר שיפוע יותר טוב עד זווית של 45 מעלות, אוקיי? במקרה שלי זה טיפה נמוך, אבל זה בסדר גמור. אנחנו נתחיל בשכיבות צמיחה, התחלנו במאוד רחב, עברנו למאוד צמוד, הפעם זה יהיה סביר באמצע. 15 חזרות, קדימה חבר'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אתם יודעים מה זה עובד בעצם? בואו אני אסביר לכם. פה אתם עובדים יותר על החזה תחתון. הרבה יותר על החזה תחתון,
לכן זה גם יותר קל. שימו לב, ככל שתעלו עם המנח, יהיה לכם ממש ממש קל, אוקיי? סויין. איפה היד אחורית עכשיו? שימו לב. אנחנו נשתמש עדיין בשיפוע החיובי שלנו. אתם תשתמשו בכיסא או בקורסה, כשאתם רואים אותי בטלוויזיה עכשיו מול הבית. שימו לב. אנחנו ניקח את הרגליים כמה שיותר קדימה, שנוכל לרדת עם הגוף עד למטה 15 חזרות. מה שקרה פה היום, התאמנו נורא חזק על היד אחורית, כי גם החזה, כל התרגילים, עובדים על יד אחורית. קדימה, עד למטה, עד כמה שאפשר, עמוק ולמעלה, אחת, שתיים, שלוש, לא לשכוח להוציא אוויר, חמש. האימונים שעשינו עכשיו הם אימונים נורא, נורא, נורא קשים. ככה שאם לא עמדתם בהם, אל תדאגו, אל תלחצו, פעם באה זה יקרה, זה מאוד קשה, זה רמה מאוד גבוהה. שתיים אחרונים וסיימנו לגמרי, כל הכבוד לכם חברים. הייתם 10, מה שאנחנו עושים עכשיו, שותים שלוק מים, נחים לחצי שנייה, מכניסים לראש שלנו שאנחנו לא מוותרים, גם מהבית, אני מדגיש לכם את המשפט הזה, תכניסו לראש. לא מוותרים גם מהבית. קדימה, בואו נעשה, נחזור על הכל כמו שצריך. אחרי הכל, בואו לא נשכח, יש לנו 3 סטים כאלו, בסדר? סיימנו רק סבב ראשון. עכשיו יהיה הכל הרבה יותר מהיר, חברים, בכל הכוח, כל הדרייב, קדימה, יח, יש לי רעל בעיניים, קדימה, יא אללה. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, להוציא אוויר כל הזמן, כל הזמן, לזכור את החוקים. עוד 3, 2, 1, ומצוין, חבר'ה, ישר עוברים לקיקבק, המשקולת, או הבקבוק שלכם בצד, 1, 2, נשענים עם היד על הרגל, כמובן, 6, 7, 8, 9, בתרגיל הזה אל תתחילו לשחק עם הראש יותר מדי כי אתם סובלים, שלא יתאפס הצוואר, פשוט לעשות, 2, 1, צד שני, בלי לנוח, קדימה, 1, 2, 3, לא לשכוח, רק העמה הזזה, אל תעשו תנועות כאלו, זה לא עובד, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, טוב מאוד, חבר'ה, זה אימונים מאוד מאוד קשים ומאוד מתקדמים, קדימה, צמוד, קדימה, ידיים כמה שיותר צמודות, 15 חזרות, מי שיכול פחות, פחות זה גם בסדר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, טוב מאוד, חבר'ה זה מאוד מאוד קשה, חוזרים למשקולת, נושמים אוויר, תאמינו לי, זה יותר קשה מחדר כושר, יותר קשה מחדר כושר, אני לא צוחק, קדימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זוכרים לא לברוח עם היד לכאן? אתם זוכרים את זה? 8, 9, 10 עוד 5, 3, גב בפנים, חזה בחוץ, נשום אוויר. טוב מאוד, יד שנייה ברצף. נושמים אוויר, אני כבר יודע שאתם ככה. גם אני, אבל אני לא מוותר לעצמי. אני לא מוותר לעצמי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. צפרו לחברים שלכם מה זה להתאמן מהבית. צפרו להם. תגידו להם שעמדתם באימון. 2, 1, טוב מאוד. זוכרים את השיפוע שלנו? אנחנו חוזרים אליו, וקדימה, בואו נמשיך, ידיים באמצע ו-15 חזרות, 1, 2, החזה עובד פה נורא קשה היום, נורא נורא קשה, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, וישר נעבור ליד אחורית, חברים תנשמו אוויר, אני יודע כמה זה קשה, גם אני סובל פה ביחד איתכם, קשה לי, קשה מאוד, אבל אני לא מוותר לעצמי. אני לא מוותר לעצמי. 2, 3, 4, 5, 6, תכף נאכל את החלבון שלנו בכיף. כל השריר יקבל את המזון שלו, נהיה רגועים, נראה יותר טוב, נרגיש יותר בכושר. עוד שנייה זה קורה. טוב מאוד חברים, וואו, סבב שני היה קשה מאוד, קשה מאוד. אני אומר לכם, אני כל החיים מתאמן בחדר כושר. כל חיי הייתי מר ישראל במשקל כבד מספר פעמים. האימונים האלו מושלמים, אני חייב להגיד לכם, חד וחלק. אני מרגיש ממש טוב. כמו שאתם זוכרים, סיבוב שלישי ואחרון.
אתם שמים את זה, סיימתם אחלה אימון, אתם יכולים לאכול את החלבון שלכם, אני אוכל אתכם ביחד, אני כבר מחכה לזה בטירוף. קדימה חברים, סיבוב אחרון, בואו ניתן כל מה שיש, גם אני גמור. מוכנים? 3, 2, 1, כנסו איתי ביחד, קדימה. ו, 1, 2, תעלו את הקצב, תעלו. כמה שיותר קשה יותר טוב. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. ישר זוכרים? יד אחורית, קיקבק. משקולת, פנים, קדימה, רק יד אחורית, רק האמה זזה, רק האמה. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. מצוין, צד שני, אנחנו לא מזניחים אותו, כן? קדימה, 1, 2, 3, כמה אני מחכה לגוף שלי כבר, נהייתי רעב. באמת נהייתי רעב. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. טוב מאוד, חבר'ה, יפה מאוד, כל הכבוד. כל הכבוד, חברים. עוד שנייה, מסיימים את האימון, ממש עוד דקה זה קורה. קדימה, יעלום צמוד, מפתח צמוד, שכיבות צמיחה. חברים, תזכרו, תכניסו לראש את המשפט. אנחנו לא מוותרים גם מהבית. אני יודע שאתם רעבים, אני יודע שאתם עייפים, עוד שנייה אנחנו גם נחים וגם אוכלים, קדימה. ידיים צמודות, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד 5 אחרונים, חבר'ה, עוד 3, 2, ואחת אחרון, יופי טוב מאוד. וואו, יד אחורית מלמעלה, זה אימון קשה, זה אימון קורע. אני רציני עכשיו, חייבים לאכול חלבון אחרי האימון הזה, ותכף אנחנו אוכלים אותו, קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 חזרות אחרונות, 3 חזרות, 2, 1, גו, קדימה, יד שנייה, 1, 2, 3, חברים, אנחנו לא מוותרים גם מהבית, גו, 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 אני כבר באטרף, אני כבר באטרף, חבר'ה, עוד 5 חזרות אחרונות, 4, 3, 2, 1, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, גם לי קשה, אני סובל פה, טוב מאוד, תרגיל אחרון, עוד שנייה, סיימנו לגמרי, אבל אנחנו עכשיו הולכים בכוונה להכביד ולסבול, לא נחים, קדימה, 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 קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, ועוד שנייה סיימנו, חבר'ה, לא נחים, בכלל, בכלל לא מושכים את הזמן, שום דבר, סיימנו 15 חזרות אחרונות. חברים, גו, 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 קדימה, 1, 2, 3, עד למטה, עד למעלה, עד למטה, עד למעלה, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, ואחרון, טוב, מאוד, חברים, אתם אלופים, כל הכבוד לכם, אין לי מה להגיד, כל הכבוד לכם.